פרק כף וו. ואת המשכן תעשה 10 יריעות, 6 מושזר, ותכלת וארגמן ותולעת שני, קרובים מעשה חושב תעשה אותם. אורך היריעה האחת 28 באמה, ורוחב 4 באמה, היריעה האחת, מידה אחת לכל היריעות. 5 היריעות תהיינה חוברות אישה אל אחותה, ו5 יריעות חוברות אישה אל אחותה. ועשית לולאות תכלת על שפת היריעה האחת מקצה בחוברת, וכן תעשה בשפת היריעה הקיצונה במחברת השנית. 50 לולאות תעשה ביריעה האחת, ו50 לולאות תעשה בקצה היריעה אשר במחברת השנית, מקבילות הלולאות אישה אל אחותה. ועשית 50 קרסי זהב, וחיברת את היריעות אישה אל אחותה בקרסים, והיה המשכן אחד. ועשית יריעות עזים לאוהל על המשכן, 12 יריעות תעשה אותם. אורך היריעה האחת 30 באמה, ורוחב 4 באמה, היריעה האחת, מידה אחת ל-12 יריעות. וחיברת את 5 היריעות לבד, ואת 6 היריעות לבד, וחפלת את היריעה השישית אל מול פני האוהל. ועשית 50 לולאות על שפת היריעה האחת הקיצונה בחוברת, ו50 לולאות על שפת היריעה החוברת השנית. ועשית קרסי נחושת 50, והבאת את הקרסים בלולאות, וחיברת את האוהל, והיה אחד. וסרח העודף ביריעות האוהל, 0.5 היריעה העודפת, תשרח על אחורי המשכן. והאמה מזה והאמה מזה בעודף, באורך יריעות האוהל, יהיה שרוח על צידי המשכן מזה ומזה לחסותו. ועשית מכסה לאוהל, עורות אלים מאדמים, ומכסה עורות תחשים מלמעלה. ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים, 10 אמות אורך הקרש, ואמה וחצי האמה, רוחב הקרש האחד. 2 ידות לקרש האחד, משולבות אישה אל אחותה, כן תעשה לכל קרשי המשכן. ועשית את הקרשים למשכן 20 קרש, לפעת נגבה תימנה. 40 אדני כסף תעשה תחת 20 הקרש, 2 אדנים תחת הקרש, האחד לשתי ידותיו, ו2 אדנים תחת הקרש, האחד לשתי ידותיו. ולצלע המשכן השנית, לפעת צפון 20 קרש, ו40 אדניהם כסף 2 אדנים, תחת הקרש האחד, ו2 אדנים תחת הקרש האחד. ולירכתי המשכן ימה, תעשה 6 קרשים, ו2 קרשים תעשה למקצועות המשכן בירכתיים, ויהיו תואמים מלמטה, ויחדיו יהיו תמים על ראשו, אל הטבעת האחת, כן יהיה לשניהם, לשני המקצועות יהיו. והיו 8 קרשים ואדניהם כסף, 16 אדנים, 2 אדנים תחת הקרש האחד, ו2 אדנים תחת הקרש האחד. ועשית וריחים עצי שיטים, 5 לקרשי צלע המשכן האחד, ו5 וריחים לקרשי צלע המשכן השנית, ו5 וריחים לקרשי צלע המשכן לירכתיים ימה. והבריח התיכון בתוך הקרשים מבריח מן הקצה אל הקצה. ואת הקרשים תצפה זהב, ואת טבעותיהם תעשה זהב, בתים לבריחים, וציפית את הבריחים זהב. והקמת את המשכן כמשפטו, אשר הוראת בהר. ועשית פרוכת תכלת וארגמן, ותולעת שני ו6 מושזר, מעשה חושב יעשה אותה קרובים. ונתת אותה על 4 עמודי שיטים, מצופים זהב,
וביהם זהב על ארבעה אדני כסף. ונתת את הפרוכת תחת הקרסים, והבאת שמה מבין לפרוכת את ארון העדות, והבדילה הפרוכת לכם בין הקודש ובין קודש הקודשים. ונתת את הכפורת על ארון העדות בקודש הקודשים. ושמת את השולחן מחוץ לפרוכת, ואת המנורה נוכח השולחן על צלע המשכן תימנה, והשולחן תיתן על צלע צפון. ועשית מסך לפתח האוהל, תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר, מעשה רוקם. ועשית למסך חמישה עמודי שיטים, וציפית אותם זהב, ובהם זהב, ויצקת להם חמישה אדני נחושת.